We can do this. We can get through this. We can do this. היי גייז, מה קורה? קודם כל אני אסביר על המראה היום. אני יודעת שאתם לא רגילים לראות אותי ככה, בערוץ הזה לפחות. אני עשיתי לפני 3 ימים לייזר, פילינג לייזר וטיפול מיצוק כזה בפנים, ואסור לי עדיין להתאפר, ולא חפפתי את השיער גם, כי לא רציתי שאני אשים מים חמים על הפנים, ממש בער לי. אני אשתף על כל התהליך שעשיתי בוולוג שלי, אבל לא רציתי שזה ימנע ממני לשבת כאן ולצלם סרטון לכם היום. אני כבר מרגישה שאני כאילו, כאילו אנחנו כבר חברות, אז הכל בסדר, כמו שכאילו לחברות שלי אין לי בעיה לראות ככה, אז גם לכם אין לי בעיה כבר לראות ככה. אני ממש ממש ניסיתי לא להגזים, ניסיתי, הייתי במדריד עם חברה שלי נוי. אם אתם רוצים לראות את ההרפתקאות שלנו ממדריד, יש 2 ולוגים ב-Behind the Backsheets, תוכלו לראות. עד שנסעתי לחול עם חברה בלי ילדים, ופשוט כאילו זה באמת היה כזה סוג של טיול שופינג, בוא נגיד את האמת. זה היה פשוט טיול כיף עם חברה, וניסיתי לא להגזים, ממש ממש ניסיתי, אבל כן, היו קניות. היו קניות. אני אראה לכם היום את הקניות שלי, כי אנחנו אוהבים לראות קניות. אומייגאד, אני באמת נראית מוזנחת, אבל זה מעבר ללא מאופרת, זה כאילו מוזנחת. גם גשם בחוץ, אז פשוט תאורה נוראית גם. Stop making excuses! Just film the video. אני רוצה להתחיל עם הרכש הכי יקר שהיה. קניתי תיק חדש! אני מואבת בתיק הזה! אני אראה לכם ככה. כשחשבתי על זה כבר מזמן, אין לי תיק כל כך חומי, שפשוט נראה מהמם שזורקים אותו מעל ג'ינס וטי-שירט. כל התיקים שלי הם או שחורים, או לבנים, או אפורים, או יש לי כמה צבעוניים, אבל אין לי אחד כזה בגוון הזה, וזה משהו מאוד קלאסי, ואני חושבת שכל אחת צריכה תיק כזה. בין אם זה לא בדיוק אותו גוון, כי הגוון הזה הוא כהה, ולא כולם אוהבים כל כך כהה. אני יודעת שכרגע במצלמה זה נראה קצת אדמדם, אבל הוא פחות אדמדם במציאות. זה של טודס. טודס זה מותג, אני מניחה שרובכם מכירים את זה רק בגלל הנעליים. יש להם כזה את המוקסינים, את הלופרס, שמאוד מאוד מוכרים, מאוד יוקרתיים כזה, תמיד רואים אנשים, לא יודעת, כזה בקאנטרי קלאבס לובשים אותם וכאלה. זה קצת מבוגר הנעליים, כאילו בסדר, אבל זה טיפונת מבוגר, אז אני פחות בקטע של הנעליים. אבל נכנסנו לחנות כי נוי קנתה ליורן מתנה שם, היא קנתה לא נעליים, ואני ראיתי את זה ופשוט התאהבתי ממבט ראשון. הוא מושלם, בעיניי הוא כל כך קלאסי, זה מסוג התיקים שתמיד יהיו באופנה, אני משתמשת בזה כל השבוע, כמו שאתם יכולים לראות. אם בא לכם לראות סרטון What's in my bag, כי וואו, אני חושבת שלא ראיתי סרטון של כאילו מה יש בתיק שלי ביוטיוב שנים, נראה לי זה ממש יצא מהאופנה. אבל עכשיו שכאילו יש לי את התיק וזהו, אני אומרת, אולי בא לכם לראות מה יש לי בתיק. תגידו לי בתגובות. אנחנו נמשיך הלאה לאיפור. כמו שאמרתי גם בגרירה האחרונה שלי מפריז, אמרתי שאני ממש משתדלת לא להגזים בקניות של איפור, אבל בכל זאת, It Cosmetic, אני מאוד מאוד אוהבת את ה-CC קרים שלהם, אני משתמשת בזה שנים, זה בגדול המייקאפ היומיומי שלי שאני הכי אוהבת, כי יש בו גם את ההגנה SPF 50, והוא פשוט נראה מהמם על האור ונורא נורא קל להשתמש בזה. ראיתי שהם מוכרים את זה שם, קצת יותר יקר מבארצות הברית, אבל לא נורא, אני חושבת שזה עלה, נראה לי 38 יורו או 40 יורו, משהו כזה. ואז שבאתי כאילו לדוכן לקנות את זה, פתאום קלטתי שהם הוציאו עוד 2 גרסאות, וזה כנראה לא הדבר הכי חדש, אבל ישנתי קצת ב-2019. כאילו, לא כל כך הייתי with it עם כל ההשקות החדשות. קצת התעייפתי מההשקות, להגיד לכם את האמת. אז מסתבר שיש ל-CC קרים גם illuminating, שהוא גם עם SPF 50, ו-matte oil free, שהוא SPF 40. אז אמרתי שאני אנסה אותם, למרות שזה לגמרי מיותר, אני קניתי אותם יותר לצורך העניין של אני אוכל לדווח לכם איך הם, אבל כן, וואו, מלא CC קרים. קניתי את ה-24-hour brow setter של Benefit, זה בעצם ג'ל שקוף לגבות. אני מאוד רציתי לקנות את הג'ל השקוף של אנסטסיה, אבל נגמר להם, לא היה להם אותו במלאי, אז המוכרת בספורה אמרה לי, אני אפילו אוהבת את של Benefit יותר, אם לא יצא לך לנסות תנסי אותו, אז וואו. ואני חייבת להגיד לכם שהשתמשתי בו פעם אחת שהיינו בחול והוא היה מהמם. בנוסף לזה יש מותג טיפוח שמאוד מאוד מאוד מסקרן אותי כבר כמה חודשים, אולי שמעתם על זה, קוראים לזה קורה. והמותג, הבעלים של המותג, אני לא יודע אם אתם רואים את זה,
אבל הבעלים של המותג זאת מרנדה קר, השחקנית, יש לה כל מיני מוצרים. עכשיו, חברה שלי משתמשת בנוני גלו, והיא כאילו מואבת בזה, וגם בפילינג. היא הרגיש לי קצת אגרסיבי מדי, אז ויתרתי על זה. והנוני גלו זה פשוט שמן, ואני לא אחת שכאילו חולה על שמנים, ויש לי את הכמה שמנים שאני אוהבת וזהו. אבל אמרתי שאני אנסה כמה דברים אחרים מהמותג, כדי שאני אוכל לתת בכל זאת איזשהו חוות דעת לכם. אז את הפומינג קלנזר, את ההיידרייטינג מויסטרייזר ואת הנוני ברייט ויטמין סי סירום. המוצרים מבחינת מחירים לא זולים אבל גם לא יקרים מדי. אני חושבת שהסבון פנים, הקלנזר, עלה משהו כמו 27 יורו. המוצר הכי יקר היה הסירום של הויטמין סי שהוא עלה 69 יורו, שזה פחות או יותר הטווח לסירומים של ויטמין סי שהם טובים ואיכותיים ובאמת עושים משהו. כי הבעיה עם ויטמין סי זה שהוא לא יציב וכולי, ובדרך רק כאילו פורמולות יקרות הם באמת יציבים. אז קניתי קצת מקורה, אני מתרגשת לנסות. Fenty Beauty, קניתי את ה-Pro Filter Hydrating Long Wearing Foundation, כי את ה-Pro Filter הרגיל הוא קצת כבד לי וקייקי מדי על הפנים, למרות שהוא מייקאפ באמת מהמם והוא מצטלם וואו, ליום יום הוא קצת יותר מדי. אז אמרתי אולי אני אנסה את ה-Hydrating, כאילו את הגרסה הלחותית יותר. אגב, לקחתי גוון 140. אם יצא לכם לנסות אחד מהמוצרים שאני מראה בסרטון, בבקשה תגידו לי בתגובות, כאילו אם אתם אוהבים וכאלה, כי זה עוזר לי לדעת אם להמליץ על מוצר בהמשך, אם גם אני אהבתי את המוצר, וגם נגיד אחד העוקבות שלי אומרות לי שהיא גם אוהבת את המוצר, ואז זה כאילו נותן לי אינדיקציה שזה כאילו לא רק אני. קיצור, אני מאוד אוהבת את האריזה גם, שזה כזה פאמפ, וזה לא מזכוכית, ככה שזה לא ישבר לי, ואני אוהבת. יש כאלה שאומרים שכאילו זכוכית זה יותר יקרתי וזה, אבל תכל'ס זה לא כזה פרקטי, אז אני פחות אוהבת. קניתי מסקרה They're Real של Benefit, כי זה פשוט מסקרה ששנים השתמשתי, זה היה אחד האהובים עליי, ופשוט הזנחתי את זה במשך שנים, ומצאתי את עצמי בחודשים האחרונים, אומרת לעצמי איזה מסקרה שאין לי אותו, אני רוצה להשתמש בו שוב, אז קניתי אותו. קניתי 3 צלליות מנצנצות של ספורה, של המותג עצמו של ספורה. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, יש הרבה מוצרים של המותג של ספורה שאני לא כל כך אוהבת, אבל זה נגעתי בזה, כאילו עשיתי סוואצ'ים בחנות וזה היה נראה לי מעניין, אז אולי נעשה עם זה כמה לוקים בהמשך. וזה הכל לגבי האיפור. אני אתחיל למדוד לכם בגדים. הדבר הראשון זה מה שעליי היום, שנראה לכם אולי סתם כמו פיג'אמה, אבל אני חולה על זה. זה מאמריקן וינטג' וזה סט של טרנינג כזה דק קפוצ'ון ומכנס, וזה פשוט מיושב נורא נורא יפה, ואמריקן וינטג' עולה חצי מחיר בספרד משהו בארץ. כן, לא איזה משהו מיוחד, סתם כזה טרנינג חמוד, צבע יפה. אני אוהבת ביום יום שלי ללבוש דברים שהם נוחים לי. אני יכולה לשים את זה עם ז'קט ג'ינס מעל והתיק, וזה כבר נראה קצת פחות שלוח. Yeah, I like it. בואו נראה לכם רגע, אם אני כבר פה, בואו נראה לכם ג'ינסים. תקשיבו, אני לא הולכת למדוד את זה כי אני פשוט הולכת לעלות עכשיו את התמונה מהסטורי ומהאינסטגרם שכולם שאלו אותי מאיפה הג'ינס הזה, כולם. זה ג'ינס שקניתי בזרה, באותו יום שקניתי כבר חזרתי למלון ומדדתי אותו, כאילו מדדתי, לבשתי את הג'ינס. זה ג'ינס וייד לג, ממש מגניב אותי שחזרתי למידה 38, וואו, מהליין הרגיל של זרה, זרה דנם, וייד לג הפשוט, זה עלה לי 30 יורו, באמת אחת הרכישות הכי טובות שהיו לי שם, אני חולה על זה. רציתי פשוט סקיני ג'ינס הכי פשוטים שיש, הסקיני ג'ינס של זרה מושלם, זה פשוט קוראים לזה The Skinny. לקחתי סקיני ג'ינס בגוון כחול קלאסי, ולקחתי גם לבן. I was a little bit risky this time. אם אני לא טועה, זה עלה 19.90 יורו, כאילו 20 יורו. זה הזיה. כמה שזה באמת זול. הסט הזה מהמם, זה סוג של טרנינג אבל הוא קצת יותר סטייל, והגוון הקאמל הזה מהמם, והבד כזה נעים וחמים. מאוד אהבתי שגם הטופ זה סוג של גופייה וזה ללא שרבולים, ואז גם אתה לא מת מחום, וגם זה כאילו קצת אחרת, קצת שיק. אז מאוד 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 אוהבת את זה, ואני חושבת שזה מושלם עם המעיל שקניתי מזרה, שהמעיל הזה פשוט מושלם שלמות שלמות. אני ראיתי את המעילים האלה בארץ, אבל כל פעם כאילו זה היה כזה, טוב אני לא באמת צריכה את זה, אני לא באמת צריכה את זה, ולא יודעת למה, משהו בספרד היה כזה,
צריכה את זה. וזה עלה 40 יורו, שזה נראה לי באמת איזה 40% יותר זול ממה שמחו את זה כאן בארץ. הוא פשוט יפה וקלאסי ותמיד יהיה באופנה, ואני חושבת שהשילוב של המעיל יחד עם התיק זה טרה טרה שיק. עוד משהו כאילו הכי מיותר, אבל אני אראה לכם, אני לא אמדוד לכם כי באמת אין צורך, זה טרנינג לבן שמנת, פשוט נעים. זה הגיע גם עם חולצה עליונה, עליונית כזאת, תואמת, אבל לא היה להם במידה שלי, חבל אם היה הייתי לוקחת, כי אני חושבת שכסט, אני ממש בקטע של סטים, אם לא הבנתם. וגם 20 יורו, אבל צריך להיזהר, כי זרה בחול זה 20 יורו ועוד 20 יורו ועוד 20 יורו ועוד 20 יורו, ופה תביא דומת קולטת שאת ב-500 יורו, אבל בסדר, יש טקס פרי. היה 50% בסנדרו, אז קניתי גם סמלה שחורה מהממת. אני חושבת שכל אחת צריכה סמלה שחורה אחת שהיא מרגישה פגז בסמלה הזאת. The little black dress. כן, יש לי הרבה סמלות שחורות שאני מרגישה בהן פגז, אבל הייתי צריכה עוד אחד. סתם, פשוט זאת הייתה באמת, אני חושבת, ממש מחמיאה לי, כאילו זה גם הסטייל שאני מאוד אוהבת, גם הבאג שמאוד מחמיא, אני חולה על הכפתורים מזהב כאן, וכמו שאמרתי, הייתה 50% הנחה, אם אני לא טועה, זה יצא משהו כמו 120 יורו, משהו כזה, סביב 400 שקלים לסמלה יפה, שיכולה להיות גם אלגנטית, וגם עם סניקרס מהמם, אני יכולה לבוש את זה להשקות, ואפילו סתם למסעדה, היא תהיה לי מאוד מאוד שימושית, ובעיניי זה מחיר מצוין, בעיקר בגלל האיכות, סנדרו מותג סופר איכותי. אני חייבת עכשיו להביא לכם כמה דברים מהחדרים של הבנות, כן, עומד, חכו. לא נסחפתי כי גם הילדים באמת לא צריכים כל כך הרבה, וגם כבר לא היה לי כל כך מקום במזוודה, בוא נגיד את האמת, אבל היו כמה דברים שפשוט באמת לא יכלתי לוותר עליהם. החליפה הזו, זה כאילו יש פה גם מכנס מתחת, כמו שיש לי, וכאילו אני הכי צ'יזי, אני הכי קיץ', אני הכי סאקר, כשזה מגיע ל-Oh my God, יש לי את זה, ואז אני והילדות שלי נתלבש אותו דבר, אני יודעת זה כזה קיץ', אבל אני אוהבת את זה, אפילו אם זה רק לתמונה, ואתם יודעים שהולכת להיות תמונה כזאת, זה בטוח. יש לי חליפה כזאת, אז קניתי גם לליה וגם לאריה, נעליים בהשראת בלנסיאגה, it's so cute. It's so cute, והצבעים יפים, והאמת מה שממש אהבתי בהם זה שאין זרוחים, שהילדה יכולה לשים ממש בקלות לבד את הנעל, יש כאן ריש-רץ' בצד אם היא צריכה, אבל תכלס אפשר גם בלי. לליה ז'קט ג'ינס, כי הייתה באמת צריכה, כי הז'קט ג'ינס שלה כבר היה קטן ועבר לאריה, ולאריה ז'קט אור כזה, Oh my God, it's so cute. אין, אני מתה על בגדים של ילדים שכאילו הם כל כך יפים שאת בעצמך היית לובשת כזה. Like a little person. ליה מאוד מאוד רצתה מגפיים, וראיתי את אלה והם היו פשוט היסטריות, עשיתי לה פייסטיים מהחנות והיא אהבה אותם, אז אריה בצד גם אמרה, גם אני רוצה, אז קניתי גם לליה וגם לאריה. סטייל דוקטור מרטינס כזה אפשר להגיד, ממש חמוד גם. עכשיו מחירים באמת, באמת, כאילו מי שקונה לילדים שלה כאן בארץ יודע כמה זה יקר. זה עלה, וואו, אני חושבת 20 יורו, 19.90, 25 יורו, משהו כזה, באמת, כאילו מחירים פצצה. אתם יודעים, ילדים תוכנים לעליים, ממש תוכנים. אז ככה כאילו פחות אכפת לי, כי הם לא עלו לי גם הרבה כסף, אז אין לי בעיה שיתבשו את זה לעונה, יתכנו את זה ונתקדם הלאה. כי כל פעם שאני כאילו קצת משקיעה בהם במותג, אם זה נגיד אדידס או משהו כזה, כאילו אני ממש מתבאסת שתוך שבוע זה נראה כאילו זה עבר בבלנדר. אלה הרכישות שלי ממדריד. באמת, כאילו, הגזמתי? אתם חושבים שהגזמתי? תרשמו לי בתגובות אם אתם חושבים שהגזמתי. אני חושבת שלא, אני חושבת שזה כמות קניות יפה, מספקת, נכון? לא הולכת להיות עוד גרירה עוד הרבה זמן, כי זהו, אני את הקניות שלי מיציתי, אני לא צריכה יותר, גם אין לי תקציב ליותר עכשיו, that's it, I'm broke. גם אין חול בקרוב, אז לא יהיו עוד גרירות בקרוב, אבל אם אתם אוהבים לראות גרירות, אל תשכחו כל פעם להגיד לי בתגובות, כי אני אף פעם לא יודעת, כאילו, נכון, הצפיות זה מדד טוב לדעת, אבל הכי טוב בשבילי זה באמת תגובות, אם אתם ממש אוהבים לראות. ככה אני גם יודעת אם ראיתם עד הסוף. אם ראיתם עד הסוף, תגידו לי שראיתם עד הסוף. ממש עניין אתכם וראיתם עד הסוף. טוב, יאללה, אני צריכה להפסיק לחפור, להתקדם ליוגה. אז אוהבת אתכם, ביי! אוקיי, הרגע נזכרתי שיש חצאית ששכחתי להראות לכם. אז אני מודדת לכם אותה עכשיו, היא גם מזרה, אגב. חצאית דמוי אור, ארוכה, למי שצריכה צנוע, זה צנוע. אני מתה על הסטייל
של דתיות. אני חולה על זה. חצאיות ארוכות בעיניי זה הדבר הכי יפה שיש. אז אם אתם כמוני, זאת חצאית מושלמת. הגזרה של ה-A-cut הזה, זה פשוט מחמיא לכולם, לפי דעתי. תראו. אני כרגע פשוט עם חולצה ליוגה, אז זה קצת לא קשור, אבל you get it. עכשיו רק צריך לקוות שהחורף לא ייגמר מהר, כדי שאני אוכל באמת ללבוש את החצאית הזאת עוד השנה, לפני שיתחיל פה קיץ. אוקיי, יאללה, עכשיו ביי באמת.